שוב שלום לכם, ולכן עוד מעט נהיה עם כל ענייני העולם, אבל תחילה לפיגוע דקירה הבוקר סמוך לצריפין שבו נפצעו שני חיילי צהל. הדוקר נעצר, ובזירה נמצא כתבנו הצבאי איתי בלומנטל. איתי, אתה עם הפרטים על הפיגוע הזה. כן, שלום יואב, כאן מזירת הפיגוע סמוך לבסיס צריפין. ולמעשה, זמן קצר אחרי השעה 10 בבוקר, מחבל פלסטיני, בן 20, תושב חברון, מגיע ממש כאן, שער הכניסה לבסיס, אזור שער ירושלים, וכאן על המדרכה הזאת הוא מזהה שני חיילים, ובאמצעות סכין הוא מתנפל עליהם ודוקר אותם. אפשר לראות כרגע את סימני הדם מהפיגוע שהוא ביצע. שני החיילים נפצעו באורח קל ובינוני ופונו לא הרחק מכאן לבסיס. והאירוע הזה מסתיים, הפיגוע הזה מסתיים כאשר עוברי אורח כאן בכביש שלידינו מזהים את הפיגוע. הם קופצים על המחבל, מרתקים אותו ללא ירי לרצפה, משתלטים עליו, ולמעשה כך האירוע הזה מסתיים. גם החיילים וגם עוברי אורח, הרבה מהם אנשי כוחות הביטחון, לא השתמשו בירי. המחבל פונה מהמקום הזה כאן על ידי כוחות של המשטרה ושירות הביטחון הכללי, והוא נמצא בחקירה. ולמעשה הפיגוע הזה, יואב, מגיע אחרי התראות רבות מאוד על פיגועים ברחבי הארץ. כל הגזרות למעשה הן חמות. הלילה צהל תקף בסוריה, היה לנו את האירוע של המל"ט מרצועת עזה, היה ניסיון פיגוע אתמול בלילה לעבר עמק המעיינות, והבוקר עוד פיגוע במרכז הארץ, אזור ראשון לציון, כאשר מחבל פלסטיני מגיע לכאן במיוחד כדי לדקור חיילים. אז מצבם בסדר, הם במצב בינוני וקל, בהכרה מלאה, מטופלים בבית חולים, אבל ההתראות הביטחוניות עדיין נמשכות בעיצומו של חודש רמדאן. יואב. תודה, איתי. ובבית החולים אסף הרופא נמצאת כתבתנו סיוון סיסאי. מה אנחנו יודעים על מצב הפצועים, סיוון? כן, יואב, אנחנו כאן בבית החולים שמיר אסף הרופא. לכאן הגיעו שני הפצועים מפיגוע הדקירה בצריפין, שנמצא ממש בסמוך כאן לבית החולים. אחד מהפצועים הגיע במצב קשה, כעת הוא מוגדר במצב בינוני, כשהוא עם דקירות בכל חלקי גופו, גם דקירות בראשו, ואנחנו מבינים שבזירה היו כמה אזרחים שככה עצרו את הדימומים. יש סיכוי שזה גם מה שגרם לפציעה לרדת ממצב קשה למצב בינוני. אז כאמור, הוא כעת מאושפז כאן בבית החולים, כאשר הוא עובר סדרת בדיקות ולא נשקפת סכנה לחייו. פצוע נוסף מוגדר במצב קל, גם כן עם דקירות בכל חלקי גופו, כאשר גם הוא הגיע בהכרה, הוא תקשר עם הרופאים ולא נשקפת כמובן סכנה לחייו. אנחנו מבינים שבמהלך הפיגוע הוא אפילו סייע לפצוע השני, עד שלמעשה ככל הנראה הוא הבין שגם הוא וגם הסובבים אותו הבינו שהוא נדקר בפיגוע הזה. אז כאמור, שניהם נמצאים כאן כעת, עוברים סדרת בדיקות ולא נשקפת סכנה לחייהם. בני המשפחות שלהם הגיעו הנה, הם מלווים אותם ומלווים גם על ידי הצוות הרפואי והפסיכולוגי של בית החולים, כאן בבית החולים שמיר אסף הרופא. יואב. סיוון סיסאי, תודה. שני חיילים פצועים במצב בינוני וקל מפיגוע דקירה הזה בצריפין הבוקר. משה שטיינמץ, כתבנו לענייני משטרה, שלום. שלום יואב. הפיגוע הזה מגיע בזמן מאוד רגיש, מתיחות ביטחונית גבוהה כמעט בכל הגזרות, רמדאן, פסח בפתח. מה, איך נערכים בסיפור הזה במשטרה? כן, בינתיים המשטרה לא מעלה עוד את הכוננות או מגייסת עוד כוחות מילואים מעבר למה שגויסו בשבועות האחרונים לקראת רמדאן, אבל כן, הדריכות בעצם מתגברת. ספציפית במחוז מרכז, מפקד המחוז הנחה היום אחרי הפיגוע להוסיף עוד כוחות בשטח. אגב, כמה מילים על החקירה. מחבל בן כ-20 תושב חברון שמגיע הבוקר למרכז הארץ בכוונה לבצע פיגוע. זאת אומרת, זו לא הייתה איזושהי החלטה של רגע, אלא מהבוקר הוא יצא וכנראה חיפש את המקום ואולי הגיע לאזור הבסיס שם כדי לפגוע דווקא בחיילים. אגב, גם המפכ"ל היום, אנחנו יודעים אם יש לו רקע ביטחוני? לא, אנחנו לא יודעים עדיין. גם המפכ"ל היום מדבר באיזשהו כנס בצפון, והוא אומר, מדינת ישראל נמצאת בטלטלות, תחת טלטלות רבות מבית ומחוץ, שיש לה טלטלות האלו השפעה ישירה על רמת הביטחון של כולנו. כך או כך, אנחנו, כמו שאמרת, בתקופה מתוחה מאוד. בוא נשמע דברים שאומר אחרי הפיגוע מפקד מחוז מרכז, ניצב אבי ביטון, בדיוק בהקשרים האלו.
הנחת העבודה שלנו במחוז מרכז ובמשטרת ישראל בכלל, שמדובר כרגע בתקופה מאוד מאוד רגישה, זה חיבור של חגים, חגי מוסלמים, חגי יהודים, חגי נוצרים, מכורח הנסיבות האלה בוודאי ובוודאי שיש מתיחות ורגישות, בטח ובטח במקומות הקדושים, אבל לא רק, גם אצלנו. אני יכול להגיד שהמחבל הוא תושב חברון, שהגיע לפה בשעות הבוקר, כשהמטרה שלו הייתה לדקור ולעשות פיגוע. אנחנו רואים שבמשטרה סופגים לא מעט ביקורת בימים האחרונים, ודאי אחרי אותו סיפור בהר הבית עם אותו דוקר פלסטיני, כאן טוענים שהוא מחבל, הפלסטינים אומרים זה אדם חף מפשע. המשטרה צריכה להתמודד גם עם הפגנות שנערכות ברחבי הארץ, גם עם הכוננות בצל החגים, בצל חודש רמדאן, בצל חג הפסח, וגם עם המפגעים הבודדים האלה שאנחנו רואים אותם כמעט בכל שבוע עכשיו. המשטרה בטוחה שיש לה את כל הכלים כדי להתמודד עם כל הגזרות האלה? חד משמעית לא. המשטרה אומרת, והמפכ"ל עצמו אפילו אמר את זה כמה פעמים בפומבי, אני מניח שאמר את זה יותר פעמים בדיונים סגורים, שאין לה מספיק כוח. אגב, הקימו לפני כמה שבועות במשטרה צוות מיוחד שינהל את כל העניין הזה, זאת אומרת, את המעברים בין המחאות מצד אחד לפעילות הביטחון השוטף מצד שני, שלא לדבר על מלחמה בפשיעה ועוד פעולות שהמשטרה אמורה להתעסק בהן. ובעצם ינסה צוות שיעשה חושבים איך מנהלים הכי טוב את כוח האדם שיש למשטרה. עוד מילה אחת לקראת החג, סגר ממחר בערב על השטחים ועל המעבר מרצועת עזה, על מעבר ארז, אבל בשונה משנים קודמות, בגלל הרמדאן במקביל, כן יאפשרו אחרי החג, זאת אומרת ביום שישי, לפלסטינים להגיע להר הבית, והסגר בעצם יחזור לקראת חג שני. משה שטיינמץ, כתב המשטרה שלנו, תודה רבה. עמרי חיים כתב בתחום הערבי, שלום. אהלן. מה אומרים בצד הפלסטיני על הפיגוע הזה בצריפין? כן, אז קודם כל נגיד אין נטילת אחריות בצד הפלסטיני, אף ארגון לא נוטל אחריות על הפיגוע הזה. כן, יש את מה שאנחנו רגילים לו, אותו ריטואל כמעט פבלובי, ברכות מצד הצד הפלסטיני, מצד חמאס, שכמובן מברך על האירוע היום. כלומר, אי אפשר לפסול אפשרות שהאיש הזה יצא על דעת עצמו, פשוט בלי איזשהו ארגון שעומד מאחורי. אפשר לחלוטין, האפשרות שהוא יצא על דעת עצמו היא לחלוטין קיימת, והאפשרות שעמד מאחוריו איזשהו ארגון היא גם קיימת. אין עדיין נטילה רשמית שאחריות סביב הדבר הזה. הם מכנים את זה פעולה הירואית בצד הפלסטיני, ודובר חמאס לענייני ירושלים, שאנחנו כל העת מדברים עליה ושהם מנסים לקשר בין ירושלים, כמובן המתרחש בעזה ובכל הגזרות, מדבר היום בדיוק על הפיגוע הזה, אבל איך רואים את זה בחמאס, נשמע קטע שלו. هذه الاعتداءات التي يقوم بها الاحتلال كان لها الرد في السابق من قبل ابناء شعب نابل والرد الفوري وهذه العملية أيضا تأتي في هذا الإطار نحيي هذه البطولة والمقاومة المستمرة والاحتلال يتحمل مسؤولية كاملة أيضا جراء ما سيقوم به وما قام به حتى اليوم من عدوان سافر على المسجد الأقصى. דיברנו על תקופה מתוחה במיוחד, ואתה מספר שיש גורמים שמנסים לנצל את זה ולהלהיט את השטח עוד יותר. בהחלט, חמאס כל הזמן מנסה לעשות את זה, גם שאר ארגוני הטרור, אבל אולי נוכל לראות את זה באמת על המסך, כרוזים שמתפרסמים היום, במקביל לפיגוע, זה כרוז שעולה בכלי תקשורת עזתי, בערבית כתוב בדקירה, בדריסה ובירי, זאת הדרך לאל-אקסה. כאן אנחנו רואים מקור מזרח ירושלמי, יואב, שכותב יום אחד לפני העלייה להר הבית, הם כמובן במסגרת כל הקמפיין ארוך השנים הזה של אל-אקסה בסכנה, אתה יכול לראות את אותן דמויות חרדיות עם אותו לכאורה הקורבן שאמור לעלות ולהקריב בהר הבית, ובחמאס למעשה מקבלים את מה שהם רוצים, הם מסיתים מעזה לעבר יהודה ושומרון, לעבר ירושלים, לעבר פנים ישראל, גם מרכז ישראל, והם לא רואים איזושהי, נקרא לזה, אנישה מצד ישראל ברצועת עזה, על אותה הסתה, על אותם דברים שאנחנו רואים. הם בינתיים מצליחים במשוואה הזאת שלהם לקשור את הגזרות ולגרום לשאר הגזרות ולא לעזה לבעור. וכמו שאמרנו, ההסתה קיימת לקראת באמת חג הפסח וגם החגים הנוצריים שבפתח. תגיד, האם יש גורמים פלסטינים אולי ברשות הפלסטינית שבכל זאת מנסים לקרוא להרגעת הרוחות? לא הייתי אומר שיש גורמים כאלו. אם כן אתה רוצה להסתכל על הרגעת רוחות, נקרא לזה אולי שאין התייחסויות לדברים האלה. שזה גם אומר משהו. בדיוק, אבל היעדר התייחסות זה גם לא גינוי מצד שני, ולא קריאה להרגעת הרוחות. כן, מאחורי הקלעים יש המון מאמצים, גם מהרשות וגם מישראל, לנסות ולהרגיע את השטח בעת הזאת. קריאה פומבית, להרגיע את הרוחות, לקראת החג, לקראת חג הפסח, כמובן חודש רמדאן הקדוש, הפסחה, שבת האור שתהיה בעוד כשבוע וחצי בירושלים. אנחנו
לא רואים קריאות פומביות כאלה, ואולי יש בזה גם מין תמיכה שבשתיקה בפיגועים הללו שאנחנו רואים. טוב, בואו נצפין לסוריה. אנחנו מדווחים עם קורות זרים על עוד תקיפה של ישראל, נדמה לי תקיפה שלישית בארבעת הימים האחרונים, משהו כזה. מה אנחנו יודעים על היעדים הפעם? כן, תראה, תקיפה רביעית בששת הימים האחרונים. גם אם זו תקיפה שלישית בארבעה ימים וכולי. שלישית בארבעה ימים, כן, רביעית בשישה. כן, זה עדיין רצף חריג מאוד. אני לא זוכר מתי בשנים האחרונות ראינו אם בכלל רצף כזה של תקיפות בסוריה. הלילה, לפי מה שאנחנו מבינים מהצד הסוריה, יעדים הם באזור דמשק ופרברי דמשק. שני הרוגים, אזרחים הרוגים בתקיפה הזאת לפי הסורים. באופוזיציה הסורית מדווחים שנתקף נמל התעופה הבינלאומי בדמשק, איזשהו קומפלקס גם איראני באזור סייד הזנב, גם בדרום דמשק ואזור מפעלים באלקיסווה. יש איזושהי טענה שזה איזשהו מפעל זכוכית שהותקף שם, וגם שטיל נונמם שנחת באזור אותו מפעל, הוא שהרג את אחד האזרחים, כך שאולי זה איזשהו הרג פנימי כזה, תוצאה של הניסיונות הסורים לירט את הטילים שמיוחסים לישראל, וכמו שאנחנו אומרים, זה רצף חריג של תקיפות בסוריה, נגיד בזהירות, מין רצף מהלומות, אולי פעולות. שמענו התייחסות של ראש הממשלה למכות האלה לכאורה. נכון, כן, באזור. אנחנו פועלים מחוץ לשטח ישראל. ששר הביטחון למכות כאלו באזור, וממש לפני שאנחנו נכנסים לאולפן, יש איזה מין נזרה סורית, הסכנות, כך אומרים בסוריה, אנחנו מזהירים את ישראל ואת נותנות החסות שלה מפני הסכנות שעלולות להיגרם עם מדיניות אגרסיבית שדוחפת את האזור להסלמה וחוסר ביטחון וחוסר יציבות. הסורים מגיבים ומתייחסים לאירוע הזה, ראינו גם איזשהו איום צבאי, כמעט סמי צבאי בזרועות הסוריות הרשמיות לפני כמה ימים, אם אתה זוכר, איום שנמחק. וכמובן, בכל הדבר הזה נמצאת גם איראן, שמדווחת בימים האחרונים על הרג של אנשים במשמרות המהפכה, בשטח סוריה, ומאיימת גם בתגובה. אנחנו זוכרים את הכתב"ם האיראני גם שחדר לכאן לפני כמה ימים. אתה יודע, איזה מין צבר חריג של אירועים, שאולי אפשר לראות כמין מעלומות ומעלומות נגד במסגרת המלחמה הזאת של ישראל, על פי פרסומים זרים בהתבססות של איראן בסוריה. עמרי, תודה, אתה נשאר איתנו. ששתיים, תודה רבה גם לך. אנחנו נצא עכשיו לעוד הפסקה אחת קצרצרה, כשנשוב נהיה בניו יורק, שנערכת להגעתו של הנאשם, הנשיא לשעבר טראמפ לבית המשפט, וגם נחגוג 50 שנה לרגע ששינה את החיים של כולנו. השיחה הראשונה שנעשתה מטלפון נייד. שתי דקות, כבר חוזרים. שלום, ארז. ערב טוב, והנה הקיר. אני רואה את התוכנית. הם מגיעים לקיר ואומרים, יא, וואו. אתה כמעט לא מתראיין. אני לא חושף את חיי הפרטיים והאישיים. אני מכור לעבודה ברמות מדאיגות. הייתי חסר לב, חסר רגשות, הייתי לא נחמד. בסוף זה לא החיים, זה רק טלוויזיה. רוני קובן, בפגישה עם ארז טל. הערב, 9:45, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. מלאך משחית, סדרה אימה חדשה, ראשון אחרי המרדף, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. לקחה נפשיכם מהברכון שלכם? הגיע הזמן לשים איזה סטאפ כיבוי שיעור ולעבור ל... שפע נפתלי, לקוח מבסוט, זה הרווח שלי. פתחנו מחירים בובור. פתחנו את הלבבות. כי אצלנו הקופה תמיד פתוחה נמלות. ופירו עסקיות חינם. שפע נפתלי, לקוח מבסוט, זה הרווח שלי. נראה כמו חיקוי זול. אהבתי. קופה ראשית פותחת עונה חדשה. מוצאי יום העצמאות. בכאן 11 וביישומון כאן בוקס. דיר בלקו מחיקויים. התוכנית בחסות. תמיד ביחד. פסגות קרמל, רשת בדיור מוגן בחיפה והצפון. מחשבות נפלאות, קומדיה אופטימית מקסימה על חברות ללא גבולות. מחשבות נפלאות, בקולנוע. אבל
בעולם היום, תודה שחזרתם. אנחנו נשארים בסוריה עם תקיפה נוספת שהייתה שם הלילה, תקיפה אמריקנית שבמהלכה נהרג, כך טוענים בארצות הברית, בכיר בדאעש, שבצבא האמריקני טוענים שתכנן פיגועים באירופה. שוב שלום לעומרי חיים, כן. כתב בתחום הערבי. מה אנחנו יודעים על התקיפה הזאת? הרבה קורה בסוריה, כמו שאנחנו כן. מבינים. זירה סוערת, כבר הרבה מאוד שנים. פיקוד מרכז של ארצות הברית מודיע שבתקיפה שביצע הקואליציה בהובלת ארצות הברית למלחמה, בדאעש נהרג בכיר בארגון המדינה האסלאמית, חאלד אל-ג'אבורי שמו, כמו שאמרת, על פי הטענה בצד האמריקני, מיד ניתן את ההודעה הזאת, הוא תכנן איזשהם פיגועים באירופה וגם היה אחראי על בניין הכוח, וכמו שאנחנו רואים, בהודעת פיקוד מרכז של ארצות הברית אומרים כך, ארגון דאעש ממשיך להיות איום על האזור מעבר לו, אף שנחלשה הקבוצה דאעש עדיין יכולה לפעול באזור עם שאיפה להקות מעבר למזרח התיכון. המוות של אותו פעיל יפגע באופן זמני ביכולת של דאעש לתכנן מתקפות חיצוניות. אתה יודע, אנחנו פחות שומעים על דאעש בשנים האחרונות. אז אפילו אין תמונה של אותו פעיל, זה גם משהו חריג. אין תמונה, מה שאנחנו רואים בדרך כלל מדאעש בשנים האחרונות זה חיסול אחר חיסול של מי שמכונה מעט... בכירים. בדיוק, בכיר הארגון או מנהיג הארגון שמתחלף כל העת, אבל אנחנו מבינים שארצות הברית, מעבר לפעילות אחרות שלה במזרח התיכון, אנחנו זוכרים את רצף המהלומות האחרון שלה עם איראן, ממש בשבועות האחרונים במזרח המדינה, בסוריה, עדיין ממשיכה לפעול נגד דאעש, שהשטחים, ששטחי המחיה שלו, אם תרצה, הצטמצמו מאוד במדינה, ובאופן כללי גם במזרח התיכון, אנחנו רואים מעט במצרים, גם בסוריה, גם בעיראק, עדיין השלטונות בעיראק ממשיכים ללחום נגד דאעש, אבל כנראה שאותו אל-ג'אבורי היה מספיק חשוב, נקרא לו, במרכאות, בשביל ארצות הברית, בשביל שהיא תבוא ותחסל אותו, מפני שככל הנראה ניסה לייצא פיגועים גם לאירופה, מה שדאעש ניסה והצליח לעשות בשנים האחרונות מאז שהקימו אותו. אז אם כן, היא מחסלת את הפעיל הזה, ומי שמנסה לשפוך אור עוד על אופי החיסול הזה הוא ארגון אופוזיציה סורי, רמי עבד אל-רחמן, שמתאר איך התבצע החיסול הזה, נשמע את הדברים שלו. الرجل هو من الصف الأول بتنظيم داعش المفارقة بأنه تواجد في إدلب على أساس أن اسمه خالد ومن دير الزور وليس عراقيا وليس قيادي بداعش هو مراقب من قبل الولايات المتحدة الأمريكية لأن القصف كان عندما خرج من منزله وكان يتحدث بالهاتف ويسير قرب المنزل وأجا به طائرة للولايات المتحدة الأمريكية أو مسيرة أمريكية تستهدفه وتقتله بشكل مباشر כן, יצא, דיבר בטלפון וחיסלו אותו באופן מיידי, ככל הנראה ישבו עליו. כמו שאמרנו, ארגון דאעש עדיין חי וקיים, גם אם קטן, ויש מי שפועל נגדו, ונגיד בכל אופן, גם אם הארגון פיזית מצומצם, הרעיון הזה עדיין חי, וזה אולי משהו שהוא מדהיג אפילו יותר. כן, בהחלט. עומרי חיים, תודה רבה לך. תודה. הערב זה יקרה בפעם הראשונה בהיסטוריה. נשיא אמריקני התייצב להקראת כתב אישום נגדו בבית המשפט. דונלד טראמפ, שמואשם בתשלום דמי שתיקה לכוכבת הפורנו סטורמי דניאלס, נחת אמש בניו יורק, ולראש העיר, ראש עיריית ניו יורק, היה מסר ברור מאוד לתומכים של הנשיא לשעבר, שכבר התייצבו מתחת למגדל שבו העביר טראמפ את הלילה. הנה. While there may be some rabble-rousers thinking about coming to our city tomorrow, a message is clear and simple. Control yourselves. New York City is our home, not a playground for your misplaced anger. We are the safest large city in America because we respect the rule of law in New York City. מניו יורק מצטרף אלינו עכשיו כתבנו נתן גוטמן. בוקר טוב, נתן. שלום, בוקר טוב, יואב. כן, הורדנו אותך לרחוב מאוד מאוד מוקדם. ספר לנו קצת מה קורה בניו יורק. מרגישים איזשהו מתח שם? לא בעיר עצמה, אבל בשני האזורים שבהם זה מתרחש, כלומר מסביב למגדל טראמפ במרכז העיר, שם ישן הלילה הנשיא לשעבר, וליד בית המשפט הפלילי שנמצא דרומה יותר בעיר, שם אנחנו כבר רואים את הנוכחות המשטרתית בשלב הזה, כבר מאתמול, גם כדי להבטיח את הנשיא לשעבר, ובעיקר כדי לשמור ששום דבר לא יצא משליטה. בינתיים צריך לומר, נראה שהקריאות האלה של ראש העיר, או האזהרות האלה של ראש העיר, עושות את שלהן, ו... אין סימנים להתאספות גדולה של תומכי טראמפ, אין עדויות לכך שהולכת להיות כאן איזושהי הפרת סדר. ברור שאחרי השישה בינואר אף אחד לא לוקח צ'אנס עם האנשים של טראמפ. אבל צריך לזכור, קודם כל, NYPD, המשטרה של ניו יורק, זה לא משטרת הקפיטול, זה צבא קטן שיכול להביס בקלות כל מתפרע שינסה. ומעבר לזה, באמת
אין כרגע סימנים לכך שמישהו רוצה לעשות את זה. מה שכן, יש כמה הפגנות שקטות, וישנם גם תומכים של דונלד טראמפ שדווקא התאספו בפלורידה, מחוץ למר-א-לאגו, משם הוא יצא אתמול, כדי להביע את התמיכה שלהם בנשיא לשעבר. הנה דברים שהם אומרים. I'll travel around anywhere on the East Coast to see him, but he does his all for us. I'm going to give my all for him. You know, I'm not giving up. We need him back. This economy is a joke. I went shopping last night and I broke my bank account. So. He's not the only president that has something against him. Other presidents in line have had done things and they still ran for office. So I feel that this could be a witch hunt. People trying to find things against him so he doesn't run again. And they're trying everything they could to you know, distract him. נתן, עשה לנו סדר בלוז. מה צפוי לטראמפ היום? אז הכל יקרה לקראת שעות אחר הצהריים לפי שעוננו, בעוד 6 שעות בערך יגיע דונלד טראמפ, יצא ממגדל טראמפ ויגיע לבית המשפט הפלילי של מחוז מנהטן. מה שקורה שם זה שהוא נכנס ישר פנימה עם שיירת המכוניות שלו, עולה למשרדי התובע, שם הוא עובר הליך שמכונה הסגרה עצמית. הוא עומד בפני הקצין ונציג התביעה, הם מכירים לו את זכויותיו, אומרים לו שיש כתב אישום נגדו, נוטלים טביעות אצבעות, יש דיון קטן בשאלה האם יצלמו אותו לצילום הפשע או לא, כנראה שלא. משם הוא יוצא, בלי הזיקים, לאורך המסדרון המפורסם שמעבירים בו את הפושים, וששם כן תהיינה מצלמות טלוויזיה, הוא ילך שם ללא הזיקים עד לפתח אולם בית המשפט, שם הוא ייכנס, השופט יקריא לו את כתבי האישום נגדו. אנחנו מצפים לכ-30 סעיפי אישום, סביר שהשופט יקריא רק את הראשון שבהם ולא יידרש לכולם. דונלד טראמפ, כבר אמרו לנו עורכי דינו, הוא מתכוון לכפור באשמות נגדו, ואז השופט יקבע תאריך להמשך הדיונים. זה הולך להיות מאוד מאוד ארוך. הדיונים האלה יתחילו בדיונים מקדמיים, בקשות לביטול המשפט, אחר כך ויכוחים על ראיות, עד שנגיע לשאלת בחירת המושבעים, זה יהיה אולי שנה מעכשיו, זה הולך להימשך הרבה זמן. טראמפ עצמו, ברגע שהוא מסיים את ההליך הדי קצר הזה בבית המשפט, נכנס לשיירת המכוניות, נוסע לשדה התעופה וטס חזרה למר-א-לאגו. הוא הבטיח לנאום נאום שיהיה כמעט בפריים טיים אמריקני בשעה 8 בערב לפי שעון ארצות הברית, ולמסור שם את התגובה שלו לכתב האישום. כלומר, ככל הנראה, נתן, הנאום הזה יימשך עוד במהלך קמפיין הבחירות של דונלד טראמפ לנשיאות ב-2024. ומה אומרים הסקרים? כלומר, שמעתי לא מעט טענות שאומרות שאפילו אם טראמפ ייכנס לכלא, זה עשוי לחזק אותו עוד יותר בקרב דעת הקהל. מאוד יכול להיות. כרגע לפחות טראמפ נהנה מזה מבחינה פוליטית. הוא גם מקבל את התמיכה של המפלגה שלו, שלא הייתה לו. הוא גם מגייס המון כסף על בסיס הכתב אישום הזה. וגם הסקרים מראים שמעמדו בתור מועמד רפובליקני מוביל מתחזק. צריך לקחת את הסקרים האלה בערבון מוגבל, מכיוון שהשם שלו נמצא בכותרות. הרבה מהדיון כרגע הוא בשאלה את מי אתם מכירים ואת מי לא. יש הרבה כעס גם על כתב האישום עצמו. כך שזה לא בהכרח סקרים שמעידים על מה שיקרה כשנגיע לבחירות. אבל זה בהחלט נותן סימן טוב לגבי זה שאישומים פליליים הם לא בהכרח איזשהו נטל פוליטי. טוב, אנחנו אוהבים תמונות דרמטיות, ועלתה איזושהי דרישה של רשת CNN להעביר את הקראת האישום בשידור חי מתוך אולם בית המשפט. זה יקרה? לא, זה לא יקרה. מספר כלי תקשורת ביקשו, השופט אמר שזה לא יקרה, עורכי הדין של טראמפ גם התנגדו, אמרו שזה יהפוך את זה לקרקס, כך אמרו עורכי דינו של האיש שהופך את כל האירוע הזה לקרקס, שיהיה, אבל מה שכן הסכימו זה 5 מצלמות סטילס בתוך אולם בית המשפט, שטראמפ נכנס, אבל הם יוצאים משם ברגע שהדיון מתחיל, אנחנו נקבל תמונות סטילס, לא יותר מזה. אוקיי, נתן גוטמן, ניתן לך לנוח קצת יום ארוך לפניך, תודה רבה על הדיווח הזה. תודה, יואב. עכשיו לאירופה, פינלנד מצטרפת היום רשמית לברית הצפון אטלנטית נאטו. שר החוץ הפיני חתם על המסמך הרשמי, וכתבנו דוב גילאר ברוסיה מתחילים לאיים. שלום יואב, אחר צהריים טובים. ברית נאטו, הברית הצפון אטלנטית, אכן התרחבה, מתרחבת היום אחר הצהריים, כאשר פינלנד הופכת למדינה ה-31 בנאטו. זה קורה כאשר שר החוץ הפיני אביסטו חותם על הצטרפות לנאטו, וגם שר החוץ האמריקאי בלינקן חותם את החתימה שלו. דגל נאטו אמור להיות מורם כבר עכשיו במטה נאטו, כאשר העיקרון הוא עיקרון אחד, עיקרון מספר 5, סעיף מספר 5 באמנת נאטו, אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. אם מישהו
לדוגמה, פוטין, רוסיה, תוקפים את פינלנד לאורך 150 הקילומטר שיש בגבול המשותף בין שתי המדינות האלה, הרי שכל ברית נאטו, כל 31 המדינות מחויבות לצאת ולהגן עליה. זה מהלך שנרקם בשנה האחרונה מאז פרוץ המלחמה באוקראינה. גם פינלנד וגם שוודיה נטשו את מדיניות הניטרליות שלהם, הם הבינו שהם צריכים ברית, בין ברית חזק לידן אל מול פוטין. וזה קורה אחר הצהריים, ושוודיה היא הבאה בתור. טורקיה בינתיים מסרבת לאשר את הצטרפותה של שוודיה לנאטו, הרי צריכים הסכמה של כל 30 החברות, או עכשיו 31. טורקיה עוד מענישה את שוודיה על פרשת שריפת ספרי הקוראן, אבל סופו של דבר הערכה היא שגם זה יסתדר. הרוסים כועסים מאוד, שר חוץ הרוסי, פקידים רוסיים מזהירים, כי ההצטרפות של פינלנד לנאטו מעלה את החשש שהסכסוך הרוסי-אוקראיני יתרחב ויהפוך למשהו כולל יותר. האם האיומים האלה יהפכו למשהו מעשי? האם נראה התגרויות מול הגבול הפיני? את זה נראה בשבועות הקרובים. בכל מקרה, ברכות לסנה מרין, זה כנראה הדבר האחרון המרכזי שתעשה במסגרת כהונתה כראשת ממשלה, צירוף מדינתה לברית הצפון-אטלנטית. יואב. טובי, תודה רבה, ודיווח מאוד מעניין שמגיע עכשיו מפינלנד. הפרלמנט שם מדווח שהוא חווה איזושהי מתקפת סייבר על אתרים ששייכים לו. פרלמנט הפיני, ביום שבו פינלנד מצטרפת באופן רשמי לנאטו. דיווח מעניין, נראה לנו התפתח. עכשיו נצא לסיור היומי שלנו מסביב לעולם רק ב-80 שניות. Dit moment om tientallen gewonden. Het precieze aantal, dat weet ik nog niet. Er zijn de mensen vervoerd naar het ziekenhuis, zijn lichtgewonden en zwaargewonden mensen. Je m'appelle Philippe Mindreau. Je suis créateur d'événements insolites et j'ai eu un rêve, c'est que la Tour Eiffel est un bébé. אוקיי, אחרי יותר מ-50 שנה, נאסא חוזרת לירח. באמש היא הציגה את הצוות שישלח להקיף את הלוויין הטבעי שלנו בשנה הבאה. רק להקיף, בלי לנחות על קרקע של הירח. המשלחת הזאת כוללת 4 אסטרונאוטים, ובסוכנות החלל האמריקנית מתגאים שבפעם הראשונה בתולדות המרוץ לירח, המשלחת תכלול אישה וגבר אפרו-אמריקני. שלום לתת אלוף במילואים, אורי אורון, מנהל סוכנות החלל הישראלית. שלום רב. תודה רבה שאתה איתנו. קודם כל אני חייב לשאול אותך על ההתפארות של נאסא במגוון המגדרי והגזעי. זה לא קצת מוגזם, בכל זאת אנחנו ב-2023. למה זו הכותרת שליוותה את הצגת האסטרונאוטים אתמול? תראה, נאסא זה בסופו של דבר גוף ממשלתי. הוא מייצג את מדינת ארצות הברית כולה. ותמיד יושב בראש לכולנו משימת אפולו. לפני יותר מ-50 שנה. משימת אפולו, התחרות עם הרוסים, ההגעה הראשונה לירח, וקבוצה מאוד מאוד מובחנת וברורה של אנשים. גברים לבנים. גברים לבנים. מאז השתנתה. אמריקה השתנה העולם, ושאתה קורא את ה-mission statement של משימת ארטמיס, הם אומרים את זה בצורה מאוד ברורה. נביא את האישה הראשונה, and the first person of color. אוקיי. זה חלק מהמהות שלהם. אוקיי, אז אני רוצה שנראה דברים שאמר אתמול מפקד המשימה, ומיד אחר כך נמשיך את השיחה שלנו. This is a global effort, Artemis 2, and it's only going to get larger with Artemis 3 and beyond as we get private spaceflight involved. SpaceX is building our lander for Artemis 3. So to the NASA workforce, to our program managers, our center directors that are here, the amazing political support that we feel right now to bring our country together, to bring our entire world together to go explore.
כן, טוב, נגיד שלכל ארבעת האסטרונאוטים שיטוסו למשימה הזאת, יש ניסיון עשיר מאוד בסוכנות החלל האמריקנית, חלקם כבר שהו בעבר בחלל. תגיד, אורי, למה בעצם החלטנו פתאום לחזור לירח אחרי כל כך הרבה שנים? 50 שנה ליתר דיוק, מאז הנחיתה האחרונה. החזרה לטיסות מאוישות, ויכול להיות שתרף נדבר גם על הטיסות הלא מאוישות, החזרה לטיסות מאוישות לירח קורית בראש ובראשונה בגלל יצר הסקרנות של האדם. זה תמיד חשוב. תרף נוסיף גם מימד אולי גיאופוליטי, אבל אם אנחנו רוצים להגיע למאדים, ואנחנו רוצים להגיע למאדים, הדרך עוברת בירח. והטיסה המאוישת למאדים תעבור או תמריא בעצם מהירח. היכול שלנו ללמוד איך חיים לאורך זמן, לא על פני כדור הארץ, תקרה בירח, הוא יותר קרוב. אפשר לעשות דברים בצורה הרבה יותר מדודה ומבוקרת, ולכן ההגעה המאוישת חזרה לירח היא בעצם אבן הדרך בדרך למשימה הגדולה הבאה, וזה הטסת אנשים אל מאדים, מה שכרגע מתוכנן בלי נדר באזור 2040. הירח הוא המקום שבו נלמד לחיות, נלמד לשהות, נלמד לתכנן ונלמד לטוס ממנו אל מקומות אחרים. כשאתה מסתכל על המשימה שאמורה להיות כבר בשנים הקרובות של הנחתת אדם על הירח, שוב לראשונה אחרי יותר מ-50 שנה, האם זה ריאלי לעשות למעשה את הדברים שאמרת, ממש להתיישב על הירח בדרך שלנו למאדים? לגמרי כן. בוא נשים שנייה לוחות זמנים. כן. ארטמיס 1, המשימה הלא מאוישת, נחתה רק לפני בעצם כ-3 חודשים, חזרה ממסע ארוך מאוד. ארטמיס 2 תהיה מאוישת ולא תנחת על הירח, והיא תשוגר נכון לעכשיו בנובמבר 24, במושגים של פרויקטים גדולים, זה ממש תכף. וארטמיס 3, שהיא בעצם תהיה הנחיתה על הירח, מתוכנת כרגע לחלק האחרון של 25, יש נטייה לדברים האלה טיפה להתעכב. הדברים האלה יקרו, גם אם תהיה להם דחייה מסוימת, הם יקרו, הטכנולוגיה כבר קיימת, יש פה אתגר ביצועי, אופרטיבי, אבל הדברים האלה לגמרי יקרו, גם אם יהיו בדחייה מסוימת, ולאחתי גם ארטמיס הבאים, 4, 5 ו-6. בוא נדבר מתי... קצת על ה... כן. כן, תמשיך, סליחה, קטעתי אותך. לא, לא, מתי באמת הדבר הבא, דרכנו למאדים, זה דבר שיכול להיות שהוא כבר, הוא קצת יותר רחוק, אבל הגעת האנושות, האנשים חזרה לירח לגמרי כן. חשוב לי להגיד עוד דבר נוסף, האמריקאים לא לבד באירוע הזה. זהו, כן, זו הייתה השאלה הבאה שלי. אנחנו רגילים לרוסיה נגד ארצות הברית במרוץ לחלל דאז. היום יש כאן שחקנית מאוד מאוד רצינית, מאוד מאוד חשובה, קוראים לה כמובן סין. אז לפני שנגיד מילה על סין, בואו נסתכל על התמונה עוד יותר רחבה. בארבע שנים הקרובות מתוכנות 22 משימות שאנחנו מכירים לירח. 22 משימות. מן הסתם, רובם לא מאוישות, רק בערך 3 מאוישות. עכשיו, זה לא רק סין. אתה תמצא שמה את הודו ותמצא את יפן ואת האירופאיות לבד וביחד, ותמצא שם את טורקיה ותמצא אותנו עם בראשית 2. זהו, איפה אנחנו עומדים שתיים. בסיפור הזה? אז בראשית 2, משימה שכולנו גאים בה, מתוכננת כרגע לסוף שנת 25, עם אתגר מדהים של בעצם הגעה לירח ושליחת שתי נחתות, שני לנדרים, לשתי נקודות שונות על הירח, וזאת רק דוגמה אחת. אז תאר בנפשך, 22 משימות בארבע שנים הקרובות, אולי לא כולם יגיעו, אולי לא כולם יהיו בארבע שנים, אבל כן, זה הרבה יותר מסין וארצות הברית. ועכשיו אני חוזר לשאלתך. כן, יש פה אתגר, או בפירוש תחרות, שהיא בין ארצות הברית לבין סין, כל אחת מצרפת לה את החברות שלה. אנחנו חתנו על הסכמי ארטמיס לפני שנה וקצת. הסינים מתכננים לעשות את זה עם הרוסים, אבל לא רק. מדהים איך בעצם המשחק שמתרחש כאן בתוך כדור הארץ מגיע גם לחלל. נכון, יש פה תחרות על משאבים, יש פה תחרות על טכנולוגיה, יש פה תחרות על יוקרה, ובמובנים רבים אולי מאפיינים שהיו לנו לפני 50 ו-60 שנה, אנחנו רואים אותם חזרה בעיצוב קצת שונה, אבל ללא ספק עם מאפיינים שאי אפשר להתעלם מהם. טוב, נמשיך לפקוח עין על הירח, על מה שקורה שם, תת אלוף במילואים אורי אורון, מנהל סוכנות החלל הישראלית. תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לארצות הברית, לפסח בארצות הברית. אם כאן הייחודים המשפחתיים והמסורת של החגים מאפשרים לנו קצת להימלט, לפחות לערב אחד, אפילו שניים מהחדשות ומהמציאות,
דווקא בארצות הברית התפתח מנהג ייחודי לחג הפסח, שמביא את הנושאים האקטואליים לא רק לשולחן הסדר, אלא ממש לתוך האגדה. שלום יאיר אטינגר, פרשן הדת והמדינה שלנו. שלום לך. תודה שהצטרפת אלינו. כמעט חג שמח. כמעט חג שמח, מחר. היהודים האמריקנים משאירים השנה כיסא ריק, לא רק לאליהו הנביא, נכון? יש שם עוד מישהו. כן, אז יש את... לא יודע אם זה היהודים האמריקאים, אבל... כן, היהדות המתקדמת בארצות הברית, נקרא לזה כך. יש איזשהו טרנד, מה שמתחיל ברשתות, והוא התירוץ שלנו קצת לדבר על הנושא הרחב יותר, והטרנד השנה הוא לסמן מקום, להשאיר כיסא, לאותו עיתונאי, אבן גרשקוביץ', שעצור ברוסיה. רואים את המודעה שרצה בימים האחרונים, ביממה האחרונה, בעצם חזק מאוד ברשתות החברתיות, ובעצם קוראת ליהודים להזכיר את אבן בסדר. להזכיר ולהשאיר כיסא, להכניס אותו אל המושג הזה של החירות, וכמובן, מה יותר נחוץ לאותו אבן גרשקוביץ' כרגע מאשר חירות, וזה דבר שעושים בליל הסדר. ויש עוד נושא, יש הרשתות רוכשות גם סביב קצת האי שקט במדינת ישראל. גם שם אני רואה תגובות לעניין הזה, ובוא נביא, אני מדבר על יהודים ליברליים בארצות הברית, בוא נביא את הסיפור הזה אל ליל הסדר, הדמוקרטיה, המרור, כל הסמלים הישנים והמוכרים, הם תמיד נמצאים בשירות האקטואליה. כן. אותם זרמים, אגב, שאנחנו מדברים עליהם, זה בין השאר היהדות הרפורמית, הקונסרבטיבית, שהם זרמים שבאופן מסורתי נחשבים לליברלים יותר, נוטים לצד הדמוקרטי של המפה הפוליטית בארצות הברית, נכון? נכון, וגם יותר נוטים, נקרא לזה, להטות את התכנים של הסדר לסיפור של, לסיפור האקטואלי. אוקיי. עכשיו, הסיפור הזה הוא לא מתחיל מעכשיו. אלה רק דוגמאות, והייתי אומר שהן דוגמאות בקטנה. היו דוגמאות יותר משמעותיות, ואם אתה רוצה לחזור אחורה, אז הרגע המשמעותי ביותר הוא 1969. אוקיי. ושם מה שקורה זה ליל סדר שמשתתפים בו פעילים למען בתנועת זכויות האזרח. סיוע של המאבק. סיוע של המאבק בעקבות, לאחר רציחתו של מרטין לותר קינג, ושם מתכנס ליל סדר באיזשהו מרתף של כנסייה בוושינגטון, אחרי המהומות שהיו שם, בהשתתפות רבנים וכמרים ויהודים, לא יהודים, מכל הבא ליד, כל האנשים שמעורבים בתנועה הזאת, והם עושים את ה-Freedom Seder. Freedom Seder, אוקיי, אז אני רוצה שנראה קטע מאותו Freedom Seder ב-1969, ומיד נמשיך. All power to the people! All power to the people. This bitter herb, wherefore do we eat? Because the Egyptians embittered the lives of our ancestors in Egypt, as it is said. And they embittered their lives with cruel bondage in mortar and brick and in all manner of labor in the fields. שמע, זה מדהים, היה שם מישהו שהזכיר לי אשכרה את ג'ימי הנדריקס, זאת אומרת, יש כאן איזה שילוב של התרבות ההיפית, אולי הביטניקית, עם היהדות. הם היו ביטניקים ורבנים ליברליים, עכשיו הייתה שם, היה גם טקסט. מה שבאמת היה מעניין במהלך הזה, תמיד יהודים פירשו את, אתה יודע, את כל האלמנטים של ההגדה, סביב מה שקרה, זה בכל דור ודור, זה בילט אין באגדה. אבל אני חושב שמה שהיה מיוחד במה שהם עשו, זה היה לגעת בטקסט. הם שינו לגמרי את הסיפור ושמו גיבורים חדשים, ומכאן והלאה, מסוף שנות ה-60 ועד היום, הם פתחו פתח למה שאתה רוצה. אותו אדם שאגב כתב את ההגדת הפרידום של הפרידום סדר, זה קוראים לו הרב ארתור וסקו, הוא שנים לאחר מכן כתב הגדה של הגדת הסדר, הפרידום סדר החדש, שבה הוא שם את ג'ורג' דאבליו בוש בתור פרעו. זאת אומרת, בכל דור ודור. אמירה מעניינת, כן. כן, ואחר כך היו גם... היה טראמפ, היה גם טראמפ. לאחר מכן היה טראמפ, הייתה הגדת טראמפ, זה לא שלו, זה כבר היה חלק מהגל. מה, אז אתה חושב שאולי יכול להיות שבסדר הקרוב נשמע יהודים שקוראים בהגדה לכלייתו של דונלד טראמפ? לאן נגיע? לאן נגיע? זה יכול להיות, אני יודע, הגדת סטורמי דניאל, אני לא יודע לאן באמת נגיע. טוב, אני חייב לשאול אותך בעצם, למה אנחנו רואים את זה דווקא בארצות הברית ולא כאן בארץ? טוב, אז קודם כל, בגלל סדר היום של אותם זרמים יהודים ליברליים, תמיד מאוד מוטרדים בענייני העולם,
וזה יכול להיות בכל נושא, זאת אומרת, הרבה מאוד נושאים נכנסים אל שולחן הסדר, זה זכויות הלהט"ב ופערים גזעיים ונשורת גרעינית וזיהום אוויר, כל הנושאים האלה מגיעים אל שולחן הסדר. עכשיו, להם יש בעיה. הרבה מאוד מהזרמים, במיוחד בזרמים הליברליים, זה יותר נפוץ מאשר בזרמים השמרניים, יש בעיה, הסדר עצמו, ההגדה עצמה, הטקסט, הוא קשה, הוא בעברית, הוא בארמית, זו שפה מאוד לא נגישה, ותמיד יש איזשהו ניסיון להגיד, הנה, בואו נקרב את הדור הצעיר שלנו לתכנים, נגיד להם, הנה, תראו, זה אקטואלי, זה לא סתם איזה משהו מאובק אני יודע, זה הארכיון, אנחנו יכולים להפוך את היהדות שלנו ליהדות שהיא מתקנת, והיא יהדות שמחברת גם אל האירועים האקטואליים. כן. אבל באמת יש פה הרבה חיסרון. החיסרון הוא, א', שזה מביא איזושהי נימה של חמיצות מסוימת אל שולחן הסדר, והדבר השני הוא שבאמת, אתה יודע... של ויתור מסוים על המסורת גם. בהחלט, הנה, בישראל אתה רואה שגם יהודים חילונים בסופו של דבר נצמדים אל הטקסט הישן, העתיק, שהוא אלף שנה. למרות שרבים מהם אין להם מושג מה הם קוראים, הרי. יש להם מושג. יש להם מושג הרבה יותר טוב ממה שיש ליהודי אמריקאי. בטח לטקסטים בארמית יש הרבה שאלה. כן, אבל יודעים, אתה יודע, הלחמאניה, יודעים, זה לחם עוני. זה די דומה. יאיר רטינגר, תודה רבה על הפינה מרתקת הזה. חג שמח, כן. פינה מרתקת הזאת. תודה לך, כן. לא רק אופנה בגטים ונשיקות, הצרפתים כובשים תחום חדש, בניית בריכות פרטיות. אבל למה זה קורה דווקא עכשיו, בזמן הבצורת הקשה ביותר שהצרפתים ידעו בשנים האחרונות? בני יניב כתבנו עם כל התשובות. הכירו את סרג'יו, שזה עתה הגשים חלום קטן, ובנה בריכת אינפיניטי בה יבלה תחת השמש החמימה של פרובנס. Ça reste le rêve. C'était vraiment le plaisir de passer du temps dans le jardin, dans la piscine, de pouvoir profiter de la fraîcheur. בניית בריכה פרטית היא עניין שרחוק מהישג ידם של רוב הצרפתים, ועדיין, בצרפת ישנם 3 מיליון בתים פרטיים עם בריכות, יותר מכל מדינה אחרת באיחוד האירופי. ומסיבה לא מוסברת, השנה האחרונה הייתה שנת שיא בתחום, גם בעסק של פלורן, מזהים את הזינוק. D'habitude on est entre 15-25%, ça dépend des années, mais là vraiment cette année il y a eu vraiment une explosion des demandes. וכל זה קורה כאילו צרפת אינה עוברת בשנה האחרונה את הבצורת הקשה בתולדותיה. מחסור באספקת מים מורגש כמעט בכל מקום, 80% מהמאגרים נמצאים מתחת לקו האדום. הנשיא מקרון הציג השבוע תוכנית בת 50 סעיפים לחיסכון במים והצלת החקלאות. במרכז נאומו, בעלי הבריכות. להם הוא קורא להשתתף במאמץ הלאומי ולשלם יותר. Ça marche bien quand tout le monde sait l'évolution de la situation, quand tout le monde est responsabilisé et quand on sait que les efforts sont partagés. הממשלה גם מכניסה עכשיו אמצעי בינה מלאכותית כדי לזהות מי בנה לעצמו בריכה חדשה ולא הכריז עליה. Effectivement, on voit du côté de la photographie aérienne hein, que vous avez dans cette partie droite, on distingue nettement à côté de cette maison une piscine taxable. Hein, donc en recoupant par rapport aux données cadastrales, aucune trace de la piscine. אבל מתברר שלא על כולם זה משפיע. סבסטיאן, למשל, מדרום צרפת, שמע את הנשיא ומיד הוסיף גם הוא בריכה בחצר. On n'aurait peut-être pas construit une piscine de 20-30 mètres carrés, mais une piscine qui fait 9 mètres carrés, je pense que ça reste acceptable, en tout cas de mon point de vue. משבר מחיה אומנם הולך ומחריף, ואת הרחובות מציפה המחאה נגד העלאת גיל הפרישה. אבל ישנם צרפתים שכל זה מדאיג אותם פחות. אחרי הכל, בתוך המים, הכל שקט ונעים יותר, ובקושי שומעים את הצרות. כן, אז בזמן שהצרפתים מחכים לסערות בשמיים, בינתיים הם צריכים להסתפק בסערות מסוג אחר. שימו את זה, התקשורת והפוליטיקאים בצרפת עסוקים מאוד בימים האחרונים. לא, זה לא קורה רק בגלל המחאות נגד הרפורמה של הפנסיה, אלא באחת משרות הממשלה, תראו את זה עכשיו, שהצטלמה על השער של מגזין פלייבוי. השרה עצמה טוענת שמדובר בצעד פמיניסטי, אבל לא כולם מתחברים לרעיון הזה. שלום לדוקטור מאיה גז, מומחית לתרבות צרפת. שלום יואב. מה שלומך? בסדר, מה נשמע? תמיד טוב לבוא אליך. כיף שאת פה. בתל אביב, אבל סוג של פה. אז קודם כל, מה הסיפור?
תראה, יש פה אמירה חדה ומרהיבה בעיניי כפמיניסטית. היא בעצם סגנית שרה שהפורטס שלה זה שוויון מגדרי, והיא פמיניסטית, היא בת 40, היא בת להיסטוריון ולמנהלת בית ספר. היא נשואה בשנית ויש לה שתי בנות, והיא אישה שאומרת, האינטלקט של נשים, הכוח של נשים בצרפת הוא החשוב ביותר. עכשיו, צרפת, כמו שאתה ודאי יודע, סוערת, צרפת בוערת כרגע, נכון. עם כל ה... המחאות נגד רפורמת הפנסיה, כן. נכון, והיא בעצם באה בעת הזאת, מצטלמת לשער ול-12 עמודים, כתבה רעיון של 12 עמודים, היא פמיניסטית ומצטלמת למגזין שהוא שוביניסטי, נכון. מגזין שמחפיץ נשים, וזאת אמירה אדירה, היא יכולה הייתה להתראיין לכל מקום אחר. אנחנו לא יודעים, המגזין יצא בעוד 4 ימים, ואנחנו לא יודעים אילו תמונות יש בפנים, אבל אני בטוחה כאילו שהיא... התמונה שהייתה על השאר יחסית צנועה לפלייבוי שכן, מחפיץ נשים לחלוטין. נכון. שזו עכשיו, גם סוג של אמירה מבחינתה, אני מניח. בהחלט, היא באה ואומרת, הזכות של נשים, של אישה על גופה, היא שלה. והיא יכולה לעשות מה שהיא רוצה עם זה. עכשיו, כל הרעיון של ההחפצה ולהפוך אישה למה שהיא לא רוצה להיות, או למה שהיא לא, היא באה ואומרת, זאת בחירה שלי, לבוא להצטלם ככה, להתלבש ככה, ושים לב גם שהיא לא מסתכלת למצלמה. נכון. ושזה אומר הרבה מאוד, זה המבט הנוגע הצידה, זה מאוד צרפתי, זה מאוד פילוסופי, והיא באה ואומרת, זאת בחירה שלי. עכשיו, אתה בית, אנשים, אתה בטח חושבים איזו שערוריה, אבל אני מזכירה לך שאנחנו בצרפת. רגע, זהו. לפני שאנחנו מדברים על השערוריה או לא שערוריה, אני רוצה שנשמע גם את מרין לפן, שהיא הייתה יריבה של מקום בבחירות לנשיאות, ועוד אחת מחברות הפרלמנט יוצאות למעשה נגד אותה סגנית שרה. בואי נשמע את הדברים. Enfin, à partir du moment où le président de la République donne une grande interview en pleine crise politique et sociale dans Pif Gadget, sous lequel je pense que les ministres se sentent un peu libres de faire à peu près n'importe quoi, du coup. Je doute beaucoup de la sincérité du combat féministe de Marlène Schiappa, voilà. Même si je souhaite toujours être en sororité avec toutes les femmes en politique. נו, אז מה הפרובוקציה הגדולה? אנחנו מדברים על צרפת, חברה כל כך ליברלית, פרוגרסיבית, מה הקטע? נכון, אין פה קטע, דרך אגב. הבאתם את מרין לפן, שהיא מהימין הקיצוני, אני אצטט את מלנשון, ז'אן לוק מלנשון, שהוא השמאל הקיצוני, שבעצם בא ואמר בשבוע ששר הכלכלה יוצא מהארון, הנשיא מתראיין למגזין של ילדים, ואחת מהשרות מצטלמת לפלייבוי, באמת באים בטענות אל האופוזיציה, צרפת ירדה מהפסים. עכשיו, יש לנו פה מלחמה פוליטית, כי באמת, כמו שאמרת, צרפת היא מעוז האנשים. כל מה שהוא בצרפת זה אישה, לפרנס זה נקבה. אני אפילו זוכר התנגדות של כמה שחקניות מאוד מפורסמות לתנועת מיטו בזמנו. כלומר, זה עד כדי ככה העניין הפמיניסטי הוא חזק בחברה הצרפתית. נכון, קטרין דנב הייתה בראש 100 אנשים שכתבו מכתב, אל תיקחו מאיתנו את הזכות להיות מוטרדות. כלומר, אז הביקורת כאן היא בעצם ניסיון של האופוזיציה ככה לאגף את הממשלה באיזושהי צורה, ואת יודעת, להבהיר עוד קצת את העסק הפוליטי, או שיש כאן גם אמירה ספציפית נגד אותה סגנית שרה שהלכה והצטלמה דווקא לפלייבוי? תראה, אין פה שום אמירה נגד אותה סגנית שרה שהצטלמה, מהסיבה הפשוטה שבשבוע הבא אתה ואני נדבר על נושא אחר שקשור לצרפת, וישכחו מזה, הם בעצם מנצלים את זה, הרי יש את סימון דה בובואר, ויש את הסופרת קולט שרקדו על חשופות חזה על שולחנות בברים בפריז. עירום וביטוי נשי פמיניסטי זה לא משהו שמאוד מזעזע את הצרפתים. בדיוק. זה חלק מהתרבות, הערצה לגוף הנשי, ויש פה מבחינתה בפירוש אמירה פמיניסטית חשובה, שהיא גם up to date לזמנים שאנחנו נמצאים בהם היום, אבל הם בפירוש עושים, כל המתנגדים למה שמקרון מנסה לעשות עכשיו, הם בפירוש עושים ספין פוליטי, כן. כדי לחבל לו את בזה, והם מנצלים את כל מה שהם יכולים לנצל כדי לפגוע בו. דוקטור מאיה גז, תודה רבה לך על השיחה הזאת. יכול להיות אגב שבמדינות אחרות היינו שומעים ביקורת מסוג אחר, קצת יותר שוביניסטית. תודה. ברור. מאיה, תודה. לפני 50 שנים נערכה שיחת טלפון שתשנה את ההיסטוריה. אנחנו מדברים על השיחה הראשונה בטלפון סלולרי, אותו מכשיר שהפך לחלק בלתי נפרד מהחיים, יש שאומרים אפילו איבר נוסף בגוף שלנו.
שלום רובי פרידמן, יש את המערכת שלנו. אז בואי נתחיל דווקא מהנתונים, כמה אנחנו מכורים היום לטלפון סלולרי. תראה, מדובר באהבה חזקה מתמיד. סקר של חברת התקשורת סינש מראה נתונים באמת מדהימים. 72% מאיתנו לא יכולים יותר מסופש בלי הנייד, 25% לא יכולים יותר משעה בלי הטלפון הסלולרי, הטלפון החכם שלנו. 41% היו מוותרים על חדר הכושר בשביל לקבל את הטלפון הנייד. טוב, זה עדיין לא הרוב, אז אני שמח. כן, 25% מדור ה-Y מעדיפים טלפון נייד על טלוויזיה, ושים לב לזה, 22% מדור ה-Z מעדיפים טלפון נייד על קיום, יחסי מין. אני חייב להגיד שלגבי דור ה-Y ודור ה-Z חשבתי שהנתונים יהיו קצת יותר גבוהים, שאפילו הרוב יעדיף טלפון נייד. יש לאן להידרדר. כן, יש עוד לאן להידרדר, זהו. אז בואי נדבר קצת על האיש שהמציא אותו, אני מניח שהוא לא חלם לראות את הנתונים האלה. אז הכל מתחיל באיש הזה שעל המסך, מרטין קופר, היום הוא כבר בן 94. אז אתמול, לפני 50 שנה בדיוק, הוא עמד בסדרה השישית בניו יורק, בפינה, לקח מכשיר בגודל של לבנה, ועשה את שיחת הטלפון הסלולרי הראשונה, והוא לא התקשר אולי לאמא שלו, לאבא שלו שיהיו גרעים בו, הוא התקשר ליריב שלו ממעבדות בל של חברת AT&T. כדי להגיד לו, הנה ניצחתי אותך. כן, של הימים הפכה לחברת נוקיה, כדי להגיד לו, הנה ניצחתי אותך, וכך הוא משחזר את זה, בואו נראה. I was on 6th Avenue demonstrating this cell phone. I took out my phone book. That gives you an idea what primitive times these were. And I called my counterpart in the Bell system, a fellow named Joel Engel. I dialed his number, and amazingly, he answered. And I said, Joel, I'm calling you a cell phone, but a real cell phone, a personal, handheld, portable cell phone. Silence on the other end of the line. I think he was gritting his teeth. טוב, אם היו טלפונים כאלה, אז אולי אפשר גם היה לצלם את אותו רגע היסטורי של שיחת הטלפון הראשונה. אנחנו מדברים על 1973, אבל לקח לא מעט זמן עד שהטלפונים נהיו זמינים לציבור. אני זוכר את אמא שלי מביאה טלפון סלולרי הביתה רק באמצע שנות ה-90. זה נכון. גם היה מוקדם יחסית בישראל. לקח עד שזה הגיע לארצות הברית בערך עשור. הם בעצם הצטרפו באותו רגע לפרויקט ממשלתי, אבל הם נתקלו בהמון המון קשיים רגולטוריים, קשיים בייצור. היה מאוד מאוד חשש ברשות התקשורת הפדרלית באותה תקופה, שיהיה מאוד מאוד קשה להכניס את כל הדבר הזה, שאז היה נראה בדיוני לתחום התקשורת. בסופו של דבר באמת זה הגיע בתחילת שנות ה-80, ואני רוצה להראות לך, יואב, איך סיקרו את ההגעה הראשונה של הטלפונים הסלולריים הראשוניים בתקשורת האמריקנית. בוא נראה. Mobile phones may soon come to the masses. In cellular, what we've done is we've broken an area up into segments, cells we call them, and each cell has an antenna on it, and it transmits on very low power in that cell. Says when the system gets going in Chicago about a year from now, everyone who wants a mobile phone will be able to have one. People are projecting that it could get down to the point that everyone will be able to carry a telephone around in their briefcase or on their hip or whatever, and that everyone that wants one will be served. וואלה, הוא צדק. זה היה נראה אז מהפכני של אנשים הסתובבו בכיס עם טלפון סלולרי, תבין כמה זה נורא. כמה אותו טלפון שקל, זה שראינו קודם? הוא שקל כמעט 800 גרם, 790 גרם. כמעט קילו. כן, זה פי 4 ממה ששוקל היום לצורך הדוגמה אייפון 14. הוא עלה אז גרסת אב הטיפוס של מרטין קופר שהגיע לציבור, כמעט $4,000, שזה היום כמעט $10,000, שזה סכומים מטורפים. גם היום, כמובן, זה לא כל כך זול, אבל כמעט אי אפשר להשוות. ואם באמת חוזרים לאותו דגם, יואב, אז היה צריך להתאים אותו 10 שעות, ואז הוא היה עובד רק עד חצי שעה גג. אין ספק, כן, אין ספק שהתקדמנו מאז הרבה. ובאמת נראה שכל התחום הזה, מבחינת מרטין קופר, רק התחלנו את כל אותה מהפכה. הוא חוזה שלטלפונים תהיה אפשרות אפילו מבחינתו לפתור מלחמות. הוא מתאר איך בינה מלאכותית שתישב לנו בתוך הטלפון תוכל להתאים לנו אישית אפליקציות בטלפון הנייד שלנו, שיהיו מותאמות בדיוק לצרכים שלנו. ובאמת אין ספק שהוא לגמרי אופטימי. אני רוצה להראות לך את החיזוי שלו לאיך ייראה הטלפון הסלולרי בעוד 50 שנה. We are still at the very beginning of the cell phone revolution.
we are going to eliminate poverty because we are becoming more productive because of the cell phone. I just mentioned we're going to eliminate disease. Our educational system is going to be revolutionized. I think all these things are potentials that the cell phone is going to not do it by itself, but it will be an essential part of this great future. אותי זה קצת מפחיד, אני לא בטוח שאני רוצה שהטלפונים הסלולריים יהיו עוד יותר מרכז החיים שלי ממה שהם עכשיו. אין ספק, ואם חוזרים באמת לאותו מחקר חדש, אז שאלו את אותם נשאלים איך ייראה עולם התקשורת בעוד 50 שנה. 38% אמרו שמאמינים שזה בכלל יהיה דרך המטאוורס, עוד 25% אמרו שזה יהיה דרך שבבים שיושתלו לנו במוח, ויש גם את אלו שחושבים שאנחנו עדיין 34% שעדיין נמשיך לתקשר בינינו בהודעות, יואב. אני לא יודע מה אני חושב על זה, רומי. אני גם לא. טוב, תודה רבה לך על האייטם המעניין הזה. וכמה הוא 94? 94. וואו, נראה רענן לחלוטין. לגמרי. רומי, תודה. תודה, יואב. זהו, אנחנו סיימנו. עד כאן העולם היום שלנו. כרגיל אפשר למצוא את כל התכנים שלנו בחינם, בכאן בוקס, אפליקציה לטלוויזיות חכמות. יוצאים להפסקה. חופש פסח, אנחנו נשוב לכאן ביום ראשון, בחול המועד. נאחל לכם חג שמח ונעים.